שהדברים יהיו נשמת רבי יואל חכימא בן משה. לא זכינו מהתפילות, אבל ברוך השם התחזקנו ומתחזקים כל עם ישראל. כתוב, יעקב אבינו יצא, ויצא יעקב אבינו. לאן יעקב אבינו יצא? הוא יצא בשביל ליצור את עם ישראל. זו הייתה המטרה שלו. פרשה של אבנים, אבן ועוד אבן, גלעד בסוף, אבן אבנים, אבני המקום, פרשה של אבנים, של בניין. חז"ל אומרים, פעם עשינו על זה שיעור, אבל היום זה שיעור אחר לגמרי. חז"ל אומרים, רש"י אומר, משם רואה אבן ישראל, אבן זה אב ובן. זה בסיס לבנות. בסיס להמשך, בסיס לבית, התחלה, ראשית. ויפגע במקום, כתוב על האבנים שהם התקבצו ונעשו אבן אחת. עלי יניח הצדיק ראשו, אבן השתייה, אומרים חז"ל, שהאבן הזאת ממנה הושתת העולם, שהיא הייתה אבן שעליה היה אהרון הקודש בבית המקדש, בבית קודשי הקודשים. הדבר השני שיעקב אבינו רואה זה וישקע במקום ההוא, ובחלום הוא רואה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. שני דברים קרו פה. אבן שהכל הצטרף לאבן אחת, והוא ראה את המלאכים שעולים ויורדים בו. מה העניין של שתי האבנים ושתי הדברים האלה? שתי הדברים האלה גילו ליעקב, שאמר יעקב, אין זה כי אם בית אלוקים וזה שער השמיים. מה שתי הדברים האלה גרמו לו להגיד את זה ולהבין שזה בית השם? אתם יודעים, חז"ל אומרים שיעקב אבינו הוא בחיר האבות. קצת קשה, הרי הוא בא מהכוח של אברהם, מהכוח של יצחק, הם יצרו אותו, אז איך הוא אפשר להגיד שהוא הבחיר מהאבות? אנחנו אומרים אשרי הולדתו, אבל הטמון הכל באבא, הם האבות הראשונים, אז למה הוא נקרא הבחיר? מה העניין שהוא הבכיר? חז"ל אומרים שלא פסקה זוהמה מהאבות עד דור שלישי, עד שיעקב אבינו היה שלם, תם. יעקב אבינו תם, כוונה שלם, מיתתו שלמה, אין שום פגם, אין שום פגם אצל יעקב. מאיפה באה השלמות של יעקב? מאיפה באה העדיפות שלו על פני כל האבות? מה מיוחד ביעקב? אתם יודעים, חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם כוח בחירה, נתן לאדם כוח אפשרות לבחור בין טוב ולרע. אנחנו כמה פעמים בשיעורים מזכירים את העניין הזה של כוח הבחירה. היום נלמד עוד איזה חלק בעניין הזה. אתם יודעים, בן אדם, מה אתה בוחר? יש טוב ויש רע, נכון? אז אני בוחר או לטוב או לרע. הדברים שקולים, נכון אילן? איך, אם אני בחירה, אז חייבים שהדברים יהיו שקולים. איך אני אדע לבחור בדבר הנכון? אם הדברים שקולים, אז איפה הבחירה? איך אני יהיה לי כוח לבחור בנכון? אנחנו חושבים שמה זה בחירה? אנחנו נעמיק טוב ונבדוק טוב ונראה שבצד הטוב זה הצד הטוב, ממילא זה לא שקול, ממילא אני אבחר בטוב. אבל האמת היא שזה לא ככה. האמת היא שהדברים באמת שקולים, אז איך אני אצליח לבחור בדבר הטוב? מאיפה יהיה לי את הכוח? אתם יודעים, היום בחוץ אדם יכול לעשות מלא עבירות, מלא עבירות. איך יהיה לו את הכוח לבחור בטוב? איך יהיה לו את הכוח לשמור על עצמו, לשמור? מאיפה יבוא לו הכוח הזה? אם הדברים שקולים, אז איך אני אצליח להתגבר אם הדברים שקולים? אלא אומרים, האדם שאנחנו מכירים, יש לו שכל ויש לו רגש. השכל נוטה לכאן, הרגש נוטה לכאן. איך אני אבחור בדבר הנכון? חז"ל אומרים שהאדם יש לו אוסף של רצונות. יש לו אוסף של רצונות שמושכים אותו לכאן, לכאן. היום אני רוצה לעשות ככה, מחר אני... יש אומרים שבתוך שעה אדם יכול להחליף את הרצונות שלו 8 פעמים. 8 פעמים בן אדם יכול להתהפך בשעה.
אפשר להשתנות. אתם יודעים, זה כמו קטן. יש קטן ויש גדול. קטן זה מלשון קט, קטוע. קטעים. החיים שלו זה קטעים. יש אחד שהוא גדול. מה זה גדול? גדול זה אחד שיש לו מהלך בחיים. אני יש לי מהלך בחיים. אני יש לי כיוון. אני יש לי מהלך. אני לא קטוע. אני יודע בדיוק מה אני עושה. אני יודע בדיוק לאן אני רוצה ללכת. זה יעקב אבינו, שהוא אדם שהוא שלם מכל הבחינות. צורת אדם שלמה מכף רגל ועד ראש. זה התחדש אצל יעקב אבינו. אתם יודעים, אחד, יעקב אבינו נותר לבדו. הוא היה האדם היחידי שהוא היה שלם מכל הבחינות כולם. מכל הבחינות. זה אדם שלקח את כל החלקים וחיבר אותם לאחד. אם אדם כזה שהוא אחד, שהוא מחבר את כל החלקי הבריאה לאחד, ממילא אצלו הדברים הוא יוכל להתגבר על הבחירה השקולה. למה? כי זה ממילא לא שייך לי. לעשות עבירה זה מפריע לי למהלך. זה לא שייך שאני אעשה עבירה, כי אני יש לי מהלך. אני אדם שלם. יש לי מייל, ממילא אתה בוחר בטוב. ממילא. מאיפה יש לך כוח? אם אתה אדם כזה שאתה שלם, שיש לך מהלך, ממילא אתה יכול להסתדר. זה נוגד את עצם האדם שלי. אתם יודעים, המסילת ישרים, הוא קורא לאדם, האדם נברא כדי לעמוד בניסיון. הקדוש ברוך הוא אומר, אתם קרויים אדם, ואין אומות העולם קרויים אדם. למה? מה הכוונה? אתם יודעים, אדם שבחר לא טוב, אז הוא איבד מהכוח של האדם שלו. הוא איבד מהכוח של היצירה שבורא עולם ברא אותו. הוא איבד חלק מהצורה שלו. ולכן הוא יכול להגיע אחרי זה לדברים גרועים. אתה רואה אנשים פה כעול. דברים, למה? הם איבדו את ההתחלה של האדם שלהם, את המהלך הבסיסי שלהם. אתם יודעים, חטא אדם הראשון, מאז שהוא חטא, נחרבה צורת אדם בבריאה. הכל נהיה רסיסים, הכל זה ריבוי של דברים, כל מיני, אין צורת אדם שלמה. אבל יעקב אבינו, שהוא החזיר את צורת אדם לבריאה, כמו שהאדם הראשון הייתה לו את צורת אדם. שופרד יעקב אבינו, הוא כמו שופרד האדם. היופי של יעקב אבינו, הוא היופי שהיה כמו אצל אדם הראשון. זה יעקב אבינו. ואנחנו עם ישראל, איך אנחנו אומרים? ואתם צוני, צון מרעיתי, אומר הקדוש ברוך הוא. יעקב אבינו הרועה צון, ואנחנו עם ישראל, אנחנו הצון, 60 ריבו עדרי צון היו ליעקב. נחית כצון עמך ביד משה ואהרון, נוהג כצון יוסף. אנחנו הצון של יעקב, צורת אדם, אתם קרויים אדם, ואתם צוני, צון מרעיתי, אתם קרויים אדם. ולא כל אומות העולם קרויים אדם. יש בנו בעם ישראל את הצורה האמיתית שנקראת אדם. יש לנו את האפשרות להגיע לאותה צורה של שופרד יעקב אבינו. אתם יודעים, מלאכי אלוהים היו יורדים לאדם הראשון וצולים לו בשר בגן עדן, נכון? אותם מלאכים שיעקב אבינו החזיר את צורת האדם, אותם מלאכים הם היו בסולם, עולים ויורדים בו. אותם מלאכים שהם היו, מה זה בו? ביעקב. הם היו יורדים, רואים את דמונו, את צורת יעקב, היו עולים, רואים את צורת יעקב חקוקה על כיסא הכבוד. כמו שיש שם, ככה יש למטה. זה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. בו ביעקב אבינו נמצא האדם השלם. אתם יודעים, אברהם ויצחק לא פסקה מהם זוהמה, שלושה דורות. חז"ל אומרים, אלמלא מקרא כתוב אפשר לאומרו, פסקה זוהמתם. כביכול, את הזוהמה של אברהם זה יצא בישמעאל, ואת הזוהמה של יצחק זה יצא בעשיו. מה העניין? למה אצלהם לא פסקה זוהמה
ואצל יעקב נהייתה צורת אדם שלם. זה השיעור שלנו היום. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אתם יודעים, אברהם מידתו מידת חסד. חסד זה היה אצלו כל כך הכי חזק, זה יצא מכל הגבולות שלו, מידת החסד של אברהם. תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם. זה אבל מה היא מידה מסוימת? לדוגמה, אני כמו עבדכם, אני גם יש חסד, אוהב לעשות זיכוי ערבים, לעשות שיעורי תורה וכל הלארגן שיעורי תורה וכל הדברים, יש חסד, אוהב לעשות, לפעול בציבור. אבל לדוגמה, שאני מגיע למצב של גבורה, להתגבר, לא לקוס בבית, לא לצעוק, אז קשה להתגבר, והרבה פעמים אני גם לא מתגבר. למה? כי אצלי המידה החזקה היא חסד. יצחק אבינו, מידתו החזקה הייתה גבורה. זה היה כל כך חזק אצלו, כל כך חזק אצלו, עד כדי כך שיעקב נשבע במידה שלו. כתוב שם, וישבע יעקב בפחד אביו יצחק. תגידו לי, מותר להישבע, אסור להישבע בפחד או באיזושהי מידה. איך יעקב אבינו נשבע במידה? אפשר להישבע בכינויים של הקדוש ברוך הוא, אבל אסור להישבע במידה. איך יעקב אבינו נשבע בפחד יצחק? איך אפשר? אלא מה צריך לומר? שהוא לא נשבע, הוא נשבע בפחד של יצחק שהיא הייתה כמו הכינוי של בורא עולם. הוא נשבע באחד מהכינויים של בורא עולם. זאת אומרת, פחד יצחק זו הייתה מידה שהייתה כמו הכינויים של בורא עולם. מידה כזו עוצמתית שעברה, יצאה מכל הגבולות. אבל עדיין זו מידה. עדיין זה עוד לא, זה, אנחנו צריכים דבר שלם. אנחנו צריכים מישהו שיבוא ויקח את כל המידות ויעשה מהכל צירוף אחד. שכולו מתחילתו ועד סופו הוא ישתלם, כל המידות יצטרפו למציאות אחת. ואת זה יעקב אבינו עשה. יעקב אבינו, הבריאה מגיעה לתכליתה בצורת אדם כזאת. וזה הסוד, ויקח מאבני המקום. ויעשה מראשותיו, יעקב אבינו הולך בדרך לבנות, אדם אתם, כן? ואלה שלא קיבלו את הצורה, לא קרויים אדם. כל הכוחות עצמם צריכים להצטרף לאותה יצירה. כל הכוחות כולם לצורה אחת. כל הבריאה נבריאה בשביל צורת אדם שלמה. והצירוף של האבנים, אתם יכולים, האבנים היו יכולים, האבנים זה מידות. כל אבן יכולה לבנות משהו אחר. כל אחד בחיים בונה משהו אחר. יש אחד בונה בניינים. יש אחד נגר. יש אחד בונה בית של תורה. יש אחד, אתה רואה את זה לילדים שלו. יש אחד בונה מציאות, מכל מיני מציאויות. כל אחד מה שהקדוש ברוך הוא נתן. אז האבן של כל אחד, אבל לצרף את כל האבנים שתהיה אבן אחת שנקראת אבן השתייה, צירוף לכל המציאות לאחד. הרי למה אנחנו מחכים לעתיד לבוא? ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. זה כל המהלך שברא העולם בבריאה. אבן אחת שממנה הושתת כל העולם. מה כמנה הושתת כל העולם? אתם יודעים, כל מה שברא הקדוש ברוך הוא לא ברא אלא לכבודו. והכבוד זה מציאות אחת שאנחנו מגלים בכל הבריאה כולה. אתם יודעים, יעקב אבינו, שני הגילויים האלה של אבנים שהצטרפו לכוח אחד ומלאכי אלוקים עולים ויורדים, כל המציאות הזאת היא גילתה ליעקב אבינו להגיד שאין זה כי אם בית אלוקים וזה שער השמיים. מה זה בית אלוקים? מה זה בית אלוקים? אני יש לי בית. אני בעצם אין לי עוד בית, בסחירות. אבל מה זה בית אלוקים? הרב בישראל. תראה איזה יופי עכשיו. יש פה דברים שתבח שמו לעד. כתוב
כתוב מציון מכלל יופי אלוהים אלוקים מופיע. אומרים חז"ל במדרש, ציון זה עיקר משתיתו של עולם, עיקר יסוד העולם זה ציון, שמה נמצאים כל כוחות הבריאה, שמה נמצאים כל העולם כולו, כל מה שיש בעולם יוצא מציון. יש בתוכו את העורקים לכל הארץ. שלמה המלך ידע את העורקים האלה, היה יודע את הסוד הזה, שמכל המציאות של העולם היא נוצרת מציון. זה השורש לכל הדברים. אתם יודעים, שלמה המלך היה האדם הכי חכם בעולם. מה זה חכם? מה זה חוכמה? חכם זה אחד שיודע את השורשים של הבריאה, זה חכם. מה אנשים מתעסקים? שטויות. מתעסקים בענפים, מתעסקים בעלים. מה, אתה כמו נמלה שאתה אוכל מעלה. בוא תתעסק בשורשים של הבריאה. בוא תתעסק במציאות של השורשים. זה חכם. חכם הוא קורא את המציאות. הוא האדם שידע את כל שורש הדברים. בבית אלוקים, שם מתגלה כל שורש לכל הכוחות בעולם. איך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? בשם אלוקים, נכון? בראשית ברא אלוקים. שם אלוקים יש בתוכו את כל כוחות הבריאה. ובשם אלוקים יש למד בית. כוחות הבריאה נמצאים בשם אלוקים. למד בית נתיבות חוכמה. שם נמצאים כל כוחות הבריאה. ומה זה בית אלוקים? זה הבית שממנו יוצאים כל הכוחות. איך אנחנו אומרים? יוצא האדם לפעולתו, לפועלו, לעבודתו עד הערב. מאיפה האדם יוצא? מהבית שלו. לאן הוא חוזר? לבית שלו. בית אלוקים זה הבית שממנו יוצאים כל הכוחות של הבריאה. תראו מה זה. יעקב אבינו, זה התגלה לו, כל כוחות הבריאה, כל הלב של מעשה בראשית, שנתגלתה אותה צורה של יעקב, אז נתגלה בבריאה הבית הזה, בית אלוקים. הוא קרא למקום בית. אתם יודעים, וישא יעקב רגליו וילך ארצה, בני קדם וירא והנה באר בשדה, ואבן גדולה על פי הבאר, כתוב שמה, וכל העדרים היו צריכים לאסף, כל העדרים עם כל הרועים ביחד, בשביל לגלול את את האבן מפי הבאר, נכון? אבל יעקב אבינו את כל הפעולה הזאת יעשה לבדו. למה? כי ביעקב אבינו כבר נמצאת כל הבריאה כולה, כל צורת האדם השלמה. ממה לא צריך את כל העדרים, הוא בעצמו כל העדרים. לכן הוא ויגל את האבן. תראי מה זה כוח של אחד. אומר רש"י, יעקב אבינו כל הפעולה הזאת עושה אותה לבדו. ללמדך שכוחו גדול, אומר רש"י. מה כוחו גדול? מה, הוא היה גיבור? מה, הוא היה שרירי? מה, היה לו שרירים? הרי 14 שנה הוא לא ישן בכלל. למד שם התורה בלי לישון. 7 שנים אצל שם, 7 שנים אצל עבר. זה היה ישיבה יחידה שעל שמות 2 רבנים. ישיבת שם ועבר. ושם הוא לא ישן בכלל. לילה אחד הוא ישן והוא הצטער גם על זה. ללמדך כוחו גדול. איזה גדול? איזה כוח יש פה? אלא זה הכוח הגדול. אדם כמה שיותר מצורף לאחד, כמה שאתה יותר אחד עם עצמך, אומר הרב שלי, תהיה אחד עם עצמך קודם, אחרי זה תגיד לאנשים אחרים איך להיות אחד. תהיה אחד קודם כל עם עצמך, תהיה אחד. אני תמיד אומר את הסיפור, הוא מספר שהיה זה דיין אחד בירושלים, שהוא היה ב8 בבוקר, כל יום בבוקר היה פוסע ברחוב יפו, הולך לבית הדין. והיה אחד המחניות, היה רואה אותו כל יום ב8 בבוקר, כל יום. ופעם אחת הוא ראה אותו ב8:10 הולך, אמר לא יכול להיות. הוא הסתכל בשעון, הוא ראה שחסר לו בטריה בשעון. זה נקרא להיות אחד. הרב יואל חכימה סיפרו בשיבה, בהלוויה, שכל הזמן היה לו לימוד דף היום מלפני הנץ.
בעלות השחר. לא משנה, חתונה, לא חתונה, חיתן את הילדים, לא, ישן מוקדם, ישן מאוחר, תמיד קם, זה אחד. תמיד קם, יש לו מהלך. יש לו מהלך. זה יעקב אבינו. אתם יודעים, בפיוט כתוב, יש פיוט בתפילה על הגשם אצל האשכנזים, הם אומרים את זה בשמיני עצרת. אני רק אקריא את הקטע איך הם כותבים את זה. זכור טען מקלו ועבר ירדן מים, יחד לב וגל אבן מעל פי הבאר המים. יחד לב, אם אתה מייחד את הלב, את הלב נתיבות חוכמה, אם אתה מייחד, כי מהלב ממנו תוצאות חיים. אם אתה מייחד, הוא ייחד את ליבו, את כל כוחותיו הוא צירף יחד. אם הכל מצורף יחד, זה צורת האדם השלמה. בסוף כתוב שמה, לקטו אבנים ועשו גל. תראו מה זה, הכל אבנים. לקטו אבנים שהוא ברח מלבן, שהם עשו הסכם ביניהם. לקטו אבנים ועשו גל. יעקב קרא לו גל, גל, כאילו אחד, גל, גלעד, עד כאן. זאת אומרת, מפה אני ואתה נפרדים. אין בינינו, ביני לבין לבן, שום נקודת חיבור. שום דבר. לבן הוא לא אבא של הילדים שלי, הוא לא הסבא של הילדים שלי, אין לו שום קשר אליי בכלל. הנה הגל לאבנים הזה יעיד. בראשונים שואלים, למה לבן ביקש, איך לבן ביקש לעקור את הכל? אפילו יותר מפרו. פרו גזר, לא גזר אלא לזכרים, ולבן רצה לעקור את הכל. מה זה לעקור את הכל? מה הוא רצה? אלא בזה שהוא אמר לבן, הבנות בנותיי והבנים בניי והצון צוני וכל אשר אתה רואה הכל לי. לבן אמר, אני השורש. פה לבן רצה לעקור את הכל. יעקב אבינו אמר, כל מה שיעקב אבינו בנה, אם יש איזשהו צד שזה מתייחס ללבן, זה נקרא עקירת הכל. אתם יודעים למה? לבן הוא בא מעשיו. שורש לבן, עשיו, הם אותו סגנון. מה הסגנון שלהם? אתם יודעים, המלחמה הכי גדולה שתהיה לעתיד לבוא, זאת תהיה המלחמה בין השם ומשיחו, שהם אחד, כל אחד מהם אחד, לבין גוג ומגוג. מה המחלוקת? מה זה גוג ומגוג? באים גוג ומגוג, זה 70 אומות העולם. איך כתוב בנביא? איך כתוב שמה? גי המון גוג. מה זה המון? גוג זה 70. גוג זה אומר על הריבוי, מדבר על הריבוי, 70 אומות. הרבה, המון. המלחמה האחרונה היא בתוכנו, בתוך הלב שלנו, מה אנחנו נמצאים? האם אנחנו חיים במציאות של הרבה, של מציאות של ריבוי? זה מציאות שלא, אין דבר כזה אחד, אין מהלך, אין דבר כזה מהלך. דברים שסותרים זה את זה. אתה תחיה בריבוי, תלך לקניון, תלך לחניון, יהיה לך אייפון עם אפליקציות, עם עניינים, אתה תהיה מחובר לכל הבריאה כולה, אתה תהיה לך הרבה פרטים, פה פרטים, פה, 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 פה. זה המלחמה. הם, מה הם רוצים? הם רוצים לעקור את המציאות של אחד. לבן אמר, הבנות בנותיי, הבנים בניי, הכל פה מרובל, אתה, אין מציאות של אחד. המציאות שיעקב אבינו אתה רצית לגדל, זה לא אחד. זה שייך לעוד כמה, יש פה פרטים, יש פה עניינים. יעקב אבינו אמר לו, הלו, עד כאן. גלד, את תראה אותי, אני לא רואה אותך. לא יפה ככה להתנהג לחמיב, לא? אה? בכל זאת. אלא זה הייתה המלחמה. המלחמה הייתה אם אתה אחד או לא אחד. וזה קורה אצלנו בחיים כל הזמן. אנחנו גם צריכים להיות אחד. אנחנו צריכים להשתדל להיות אחד. אנחנו צריכים להתחבר לסגנון הזה שנמצא, איפה נמצא האחד. אלה האבנים שיעקב אבינו בנה. זה מה שאנחנו צריכים. תיתן אמת ליעקב. מידה שנקראת אמת.
תחיה באמת, תיתן אמת ליעקב. זה המידה שאנחנו צריכים לדבוק בה, מידת האמת. מידת האמת זה לחיות במציאות שאני מכף רגל ועד הראש, אני מהלך אחד. אמת זה אותיות א', מ', ת', זה מהלך אחד שלם. לכן יעקב אבינו נקרא בחיר האבות. בגלל שאצלו יש את כל הצירוף השלם. את כל הצירוף שנקרא אחד. כל הצירוף. למה סתם המלאך, סתם השטן התקנה בו, רב איתו כל הלילה. יעקב, הוא כל כך השתלם במציאות הזאת, שאפילו פחים קטנים, אפילו דברים קטנים יעקב אבינו לא לוקח לריק. לא זורק לפח שום דבר, הכל הוא אוסף למציאות של אחד. הכל. השטן הרי הוא חי מעל חרבך תחיה, הרי הוא חי עם המציאות של המוות. הוא אמר אם הוא יעקב לוקח את כל החיים, אין לי מקום להיות. אין לי מקום להיות. אדם גודל, עובד, לומד, מתחתן, אבל איפה אתה נמצא? איפה אתה נמצא? אתה נמצא בפרטים, אתה נמצא עשיו שישה נפשות. יעקב 70 נפש. אין דבר כזה נפשות. אין ריבוי. אנחנו צריכים לחבר הכל האחד. אין ריבוי, אין מציאות. נכון, כל הכוחות האלה של יעקב, שהוא פתח לנו לדעת מה זה בית אלוקים, מה זה שער השמיים. אדם שרוצה לגלות את כל כוחות הבריאה, את כל מציאות, אתם מקראים אדם. אדם כזה צריך רוצה להתחבר לשורש של הדברים, לשורש של המציאות, לבית אלוקים. אדם שרוצה להיות מחובר לבית אלוקים, מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. זה לא רק ביעקב, זה כל אחד ואחד שמתחבר לשם. כל אחד ואחד שמתחבר לשם. התפילה שלו עובר דרך בית אלוקים. הכל אצלו, הכל. כל כולו נהיה מבוסס והולך למטרה. כן, אנחנו נקראים בני יעקב, בני ישראל, ישורון. אנחנו בעצמנו נקראים יעקב. אנחנו, הכוח שלנו נובע משם, מהאחד. לכן היצר הרע רוצה להפריד בינינו, להגיד לנו, לא, זה אחד, מה אחד? בסדר, מה הבעיה? תלמד תורה, תלך לפה, תלך גם למשחק, תלך לעל האש, תהנה בחיים, תזרום, תעשה טיול, חולים, עניינים. אל תהיה ככה, זה, דתי, יותר מדי. מה אתה מתחבר כל הזמן? מה אתה רואה כל הזמן? תורה, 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 מצוות, למה אתה מתחבר לפה? מה זה יוצא לך מזה? תכניס בבית עיתונים, תכניס בבית דברים, יש לך כל מיני ערוצים, אתה יכול, אתה יודע, איך הם באים כאילו בפרנסה, אומרים לך, תשמע, תרחיב אופקים, תלמד פה, תלמד שם. מה רוצים להגלות לך? את הריבוי. את כל הריבויים שיש בעולם רוצים להראות לך. אתה הולך לאושר עד, יש הכל הרבה, הרבה, הרבה. הרבה סוגי חומוס, הרבה סוגי גבינות, הרבה, הכל מהרבה. הכל ריבוי, ריבוי, ריבוי. מה רוצים? לקחת לך את המוח, זהו. לקחת לך את המוח. אבל אנחנו, ברוך השם שזכינו, שאנחנו מתחברים ליעקב, למידת האמת, לתורה, לדברים האלה, מה אנחנו דואגים, מבסוטים, חיים במציאות האמת, חיים עם בורא עולם, חיים ב... אין בעיה, לא חיסון ולא נעליים. מה אנחנו דואגים בכלל? הכל ביד הבורא, הכל איתנו, איתנו פה, כאן. מה אנחנו דואגים? אנחנו רק בשלשלת של אחד. אנחנו כולנו בשלשלת של אחד. כולנו מתחברים למידה הזאת של יעקב, כולנו קשורים אליה. גזה אנחנו נקראים אפילו מדינת ישראל. מה אנחנו מתחברים? לישר אל. כל הזמן אצלנו זה אחד. אין לנו שתיים. אין לנו מציאות של שתיים. הכל זה אחד. תראו אחד שהוא מחפש את הריבוי, תראו מה קורה לו. תראו איך הוא מתבלגן. תראו איך החיים שלו נהיים. איך אנחנו אומרים, מרבה נכסים, מרבה דאגות. מאיפה באים הדאגות? אתה לא בא אחד. אתה כל פעם מחפש להתרחב, להתרבות, לריבועים, עניינים. אומר המערשה, ישנה, בגדים נעים, דירנה, מחריבים דעתו של אדם, אומר המערשה. למה?
זה מרחיבים, אבל הם גם מחריבים. כמו שמסופר על החפץ חיים, שהוא רצה להתחתן, הגיע לגיל כבר בישיבה, גיל זה צריך להתחתן. עכשיו מה קרה? אמא שלו היא ניתה אלמנה, והיא התחתנה עם איזה אחד שהוא לא המארץ בעל הבית. היא התחתנה איתו והוא היה לו בת. עכשיו הוא רצה שהחפץ חיים יתחתן עם הבת שלו. עכשיו חפץ חיים, הוא היה שופרה דה שופרה, היה כמו יעקב אבינו, הציעו לו, יכלה לקבל בחורה נעלה, משפחה טובה, היו נותנים לו כסף, היו נותנים לו הכל, היה מסודר, היה יכול לקבל שידוך טוב. אבל מה, בגלל שאימא שלו רצה לכבד אותה, והוא ידע שזה יעלה לה בשלום בית עם הבעלה השני, אמר אני מוכן להתפגש עם אותה נערה. ובאמת היא אפילו הייתה יותר מבוגרת ממנו קצת, ובאמת הם החליטו להתחתן. האחים שלו לא הסכימו. פעם אח שלו הגיע במרכבה במיוחד, והגלגל שם נשבר בעגלון ועניינים, הוא הבין שזה משמיים. בקיצור, החפץ חיים התחתן עם האישה הזאת, ואחר כך בזכות זה הוא כתב את כל המשנה ברורה. בזכות זה הוא כתב את כל הספרים. למה? היא הייתה בת עניים, לא היה אכפת לה, לא הייתה דואגת על הרבה הרבה הרבה, לא הייתה דואגת על הריבוי, הייתה אכפת לה, היה לה אכפת לה של האוכל, של הדברים פשוטים. ככה חפץ חיים ישב כל השנים וחיבר את הספרים. בזכותה. תראו מה זה. תראו בן אדם שהוא מחבר את עצמו, איך חבר שלי אומר, אנשים קונים שיש חדש, ארון חדש, זה חדש, קונה אוטו חדש, לוקח משכנתה על אוטו. אני מכיר אנשים, לקחו הלוואות של 500,000 על אוטו. עכשיו הקורונה פרקה אותם עכשיו, אין להם עבודה, אין להם זה, אין להם כלום. חשבו גדול גדול, בסוף בום התרסקו. זה מי שחושב על הריבוי. אתה חושב על הריבוי, אתה יכול להסתבך. יש מצב שאתה מסתבך. אלא אם כן הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לך הרבה, אז יהיה לך הרבה גם אם אתה לא מתאמץ. תראה אנשים, תראה אנשים, אין להם שכל, אין להם חוכמה, קיבלו ערים וגבעות. ותראה אנשים, בעלי חוכמה, בעלי שכל, בעלי הכל, נמצאים בדירה של עמידר. אלא זה לא העניין. העניין הוא מה אתה, לאן אתה הולך. האם יש לי מהלך? האם אני לבד? האם אני קטן או האם אני גדול? זה כל אחד צריך להתחנך, במיוחד בפרשה הזאת שבעץ יעקב, וזה אנחנו צריכים להתחנך. הנה היה לנו את השיבה של, עכשיו יש את השיבה של רבי יואל. כל הדברים האלה שאמרנו בשיעור, הם התקיימו בו במילואם. דאג למשפחה, חי בצניעות, לא התרברב, דיבר, כל דבר שבקדושה, עזר לאנשים, עשה שיעורים, נתן לאנשים תורה, הרביץ תורה, היה מתווכח על פוליטיקה, למה היה, הוא אומר רדה גדולי ישראל, כיוון הכל לשם שמיים, עשה הכל בדבקות, בשמחה, היית רואה אותו בכל אל ערב, לומד כמו אריה, כמו אריה היה לומד, בכל, שואג, כמו אריה. והיה אחד, גידל את הילדים, היה לו איזה כמה, יש לו כמה בנים, חיתן ברוך השם את כולם כמעט, גידל את כל הילדים, עשה את כל הדברים, ובסוף מה? נשאר אחד. זה לא משנה. אתה, מתי נגמר הזמן, מתי לא. השאלה מה אתה עכשיו במהלך? ואנחנו צריכים לדעת, אנחנו, יש לנו מהלך אחד שאנחנו צריכים ללכת בו. לא להתעכב על כל מיני שטויות, הזמן עובר מהר, תדעו לכם. אדם לא יודע, הנה, בן 59, מי היה מאמין שהוא ילך? כמו אריה. לפני כמה שנים שמעתי שהוא עבר איזה תאונת דרכים, היה כמה חודשים מבית חולים. יצא כמו אריה, כמו אריה, כמו אריה. מסוכות ידרדר, בית חולי, פה פה פה. אין. לא יודעים מה יהיה, איפה יהיה, איך יהיה. מי יודע? מה אתה מתכנן? מה אתה מתכנן? כמה אנשים תכננו, הקורונה הרסה הכל. מה אתה מתכנן? הקדוש ברוך הוא מראה לנו שאנחנו צריכים לחשוב במציאות אחרת. צריכים לחשוב על אחד, צריכים להיות אחד. בוא נהיה אחד. נהיה כולנו.
מה זה אחד? א' זה בורא עולם, ח' זה בני הרחל ולאה, וד' זה בנות השפחות. יעקב כולו אחד, שלם, טעם. מידת האמת, מההתחלה ועד הסוף. מה הוא מגלה? שם אלוקים. הוא מגלה את כל הכוחות של הבריאה. בית אלוקים, הוא מגלה הכל. מתחבר למציאות הכי גבוהה שיכולה להיות. לכן אומרים, יעקב אינו לא מת. איך הם עוד אחד כזה שלם? איך אפשר להגיד עליו שהוא מת? איך אפשר? איך אפשר? גם אנחנו צריכים להיות כמו יעקב אבינו. מתי יגיעו מעשיי? למעשי אבותיי. זהו, אנחנו מסיימים. עכשיו נשאר לנו עוד שתי פרשיות עם יעקב, הישלח. זהו, וישב אחר כך נגמר. מתחילים האחים, עם יוסף, עם כולם, זה כבר הבנים. אבל בוא ניקח את האבות. למדנו על אברהם, למדנו על יצחק, למדנו על יעקב. כל אחד לימד את הפרשה שלו, את המסירות נפש שלו, את העוצמה שלו. איך הרב אומר, יש לנו בעורקים, זורם לנו הדם של האבות הקדושים. יש בתוכנו את המציאות הזאת. לכן כל יהודי זה זהב, כל יהודי זה פנינה. כל יהודי הקדוש ברוך הוא אוהב אותו כמו לא יודע מה. אתה רואה יהודי, תעזור לו, תתמוך בו, תגיד לו שלום. זה הבן של הקדוש ברוך הוא. זה אחד כזה יכול את כל העולם לגאול. זה אחד כזה יכול לעשות דברים גדולים. זה אחד כזה יכול להיות כמו יעקב אבינו. זה אחד כזה יכול להתגבר, להיות, לעבור את כל הגבולות כולם. אחד כזה. איך החזון איש היה בא למצוא שיעור אפילו בשביל בן אדם אחד. למה זה? מה זה כוח של יהודי? הרב עובדיה מסר שיעור ל3-4 אנשים. הרב עובדיה! מי שיודע מה זה כוח של יהודי יודע את זה. מי שיודע מה זה כוח יודע את זה. אנחנו מה? איפה אנחנו בכלל בעולם? אנחנו קמים בבוקר, שיעבור עוד יום. יעבור עוד יום. נזכה לעוד שיעור תורה, נזכה לעוד מוסיוף, לעוד שבת. מכין את הדגים לשבת, מכין את העופות לשבת, קם בבוקר מתפלל, מניח תפילין, דואג לשחרית שיהיה בזמן, אם אפשר מקווה. אחרי זה מה, יש שיעור תורה, הולך, שומע שיעורי תורה. אחרי זה נהיה מנחה, שאני לא פוסס מנחה, הולך למנחה. אחרי זה מה? אחרי זה עוד שיעור תורה, מה נעשה עכשיו? משעמם, מה נעשה? מה נקרא עיתון? מה נשמע? את ביבי? את ברדוגו? את מי נשמע? כל השטויות שמבלבלים את המוח, עכשיו בחירות. מה הבחירות? מי בחר אותך בכלל? בחירות. בורא עולם בוחר בכם בכלל? מה הבחירות? איזה בחירות? עושים עלינו כספים, איזה עוונטו, אנחנו בכלל לא אכפת לנו מה אנחנו. מה אכפת לנו בכלל? מה אכפת? אני מצידי שיהיה ראש ממשלה ערבי מצידי. מה אכפת לי? מה זה קשור אליי? ישיבות עובדים, תלמודי תורה עובדים, אכפת לי, שסגירו את כל הבתי ספר בארץ. כיתה ו, זה, מה לומדים שם? שטויות בצגמניות. מה לומדים שם? ריבוי, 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 ריבוי. מה לומדים שם? הנה עוד מעט חנוכה. מה לומדים שם? שטויות של היוונים, מה לומדים שם? איזה כפירה. יש בתי ספר היום פרטיים. הם גם כמו הישיבות, אין להם קורונה, אין להם בעיה. מה לומדים שם? השם ישמור ויציל. השם ישמור ויציל, איזה דעות, איזה אפיקורסיות, איזה דברים. חורבן של אפילו בסדום לא לימדו דברים כאלה. שיסגרו את כל הבתי ספר, מה? שיהיה קורונה, שתבח שמו, שלא יפסיק הקורונה. שיסגרו הכל! מי צריך את זה? ברוך השם, ברוך העולם סגר אותם. סגר אותם. אנחנו בוכים, אין לנו בתי כנסת, יש בתי כנסת. אותם הוא סגר בכלל. מה נשאר להם? כל המציאות שהם בנו הוא פירק להם. כל המציאות של לבן בנה, לעקור את הכל, הכל מתפרק בעזרת השם. אנחנו צריכים להיות שמחים. אנשים עצובים, עוד לא מצאו חיסון. מה חיסון? מה חיסון? מה? מה החיסון? מה? מה היה לפני הקורונה? אתם יודעים מה היה לפני הקורונה?
אני אומר לכם, העולם לא יכול להתקיים לפני הקורונה. המציאות של הזימה והניאוף והריבוי והפריצות והפיקורסיות וההפקרות, המציאות הזאת היא עברה את כל הגבולות. כל הגבולות. אייפונים, פאות, עניינים, תלבושות. תגידו לי היום, אתה יכול ללכת ברחוב היום? כל הנשים, לא כולם ברוך השם, אבל הרבה נשים הולכות עם חוצות להיקרא צמוד. מה זה? מה הולך פה? איך זה עובד? מה? מה, אם עכשיו יעקב מן הער האותך היה, היית נראית ככה? אז ויעקב אינו, בא ועשה לי הראות לך, היית נראית ככה? היה עושה את הרגל של עצמות תוך שנייה. העולם לא יכול להתקיים. המציאות של העולם לא יכולה להתקיים. אני זוכר שהייתי לא מזמן, היה איזה מפגש, שלמדתי פעם באיזה פנימיה, היה מפגש אחרי 20 שנה, היה מפגש של כל השכבה. היה 150 איש במפגש הזה. שכבה אחת, היה פעם 10 כיתות באותה שכבה. ונפגשנו אחרי 20 שנה, כל אחד, אתה יודע, רואים אחד, מה קרה לו, מה היה איתו, כמה חזרו בתשובה, לא הרבה, אבל... ולאחרי המפגש, אני חוזר בחזור, באותו לילה, שלושת הנערים נחטפו. אחרי זה הייתה מלחמה 49 ימים. המלחמה שהייתה, נכון? 70 וכמה הרוגים, פצועים, אנשים הלכו לצפון, לדרום, בכלל שכל הסיפור היה סקנדל אחד גדול. 49 יום, קיץ. קיץ, בוא, נהנה, מונדיאל, חול, עניינים, חוף הים. בוא נהנה. בורא עולם לקח את הקיץ. עד מתי? ראש חודש אלול. ערב ראש חודש אלול נגמרה המלחמה. כל הקיץ הוא לקח. אתם יודעים למה? באותו יום שנחטפו הנערים, היה מצד הגאווה. באותו יום שחטפו את גלעד שליט, ואחרי זה כמה נשתחררו המחבלים, וכמה הם הרגו עוד אנשים אחר כך, כל הסיפור של גלעד שליט באותו יום היה מצד הגאווה. מישהו זוכר את זה? מישהו מדבר על זה? מישהו עושה חשבון נפש? מישהו בכלל מתבונן בדברים? גוש קטיף פינו ביום תשעה באב. חצי שנה לפני ביבי, הראש ממשלה, היה שר האוצר, הוריד את הקצבאות הילדים בחצי. כל האברכים בחצי. כל המשפחות מרובות ילדים בחצי. היום אחד שיש לו 9 ילדים, כמה מקבל ביטוח לאומי ילדים? כמה? ישראל. 9 ילדים. 1,470 שקל. כל ילד 150 שקל. אתה יכול לכל ילד לקנות מסטיק כל יום. אתם יודעים מה קרה באותה שנה? פינוי גוש קטיף. תשע באב, פינוי גוש קטיף. יום תשע באב. אנחנו קוראים איכה, במדרש כתוב באיכה, על ההתחלה. רבי שמעון בר יוחאי אומר, אם ראית עיירות נתלשות בארץ ישראל, לא תלשו, אנשים מהקברים תלשו אותם שם. דע, שלא החזיקו בתורה, שנאמר על מה עבדה הארץ, על עוזבה מתורתי. לא החזיקו בשכר משנים, תראו בפנים המדרש. יום תשעה באב, פינו את גוש קטיף. מי פינה אותה? זה שהכי אהבו אותו. היי! היינו מחזיקים ממנו, הימני. הוא פינה אותה. לב מלכים ושרים ביד השם. שבא לפיד ועשה גזרות על התורה, זה הוא עשה.
אם בורא עולם לא היה רוצה, זה לא היה קורה. לב מלכים ושרים ביד השם. אז לא מתעוררים, באה הקורונה. מה אתם חושבים, שלא? בטוח, מה? אין לי ספק בכלל. ועכשיו אנחנו בתוך זה. הרבה זמן, לא נגמר. לא נגמר. שתבח שמו לעד. רב אילן, עוד מעט יש חיסון. מה יש חיסון? אנחנו צריכים חיסון מכל היסבים שיש פה, אנחנו צריכים חיסון. מכל הלבנים שיש פה, אנחנו צריכים חיסון. מכל אלה שרוצים לעקור את הכל, צריכים חיסון. וברוך השם, תדעו לכם, עם כל החושך הזה, עם ישראל, ברוך השם, חוזרים בתשובה, שומעים שיעורי תורה, מתחזקים, מתפללים, אוהבים, שמחים, עוזרים אחד לשני. אין דבר כזה. אין, בר מצוות, עושים במקלטים, חתונות בעל הגגות. אין. קפסולות, בריתות מילה. אין, שמחת תורה, רוקדים עם כיסאות חד פעמים. השתבח שמו לעד. אתה הולך בתל אביב, אתה מרגיש שזהו, אין עולם. אתה הולך בבני ברק, אין. אתה הולך בירושלים, שכונת הבוחרים, כאילו אין כלום. כולם אין כלום. איזה שמחה. איזה יופי. איזה יופי. איזה אושר. איזה אושר, מי שמחובר ליעקב אבינו. איך הוא מאושר? מאושר באדם. מי שיש לו את בית אלוקים, הוא מאושר באדם. מה הבעיה? צריך להתאמץ. יעקב אין להתאמץ הרבה. הוא הכניס בך כוח של להתאמץ. אל תפחד. אל תישן, ימים ולילות. אל תפחד. אני אתן לך כוח, יעקב אבינו. הנה עכשיו, אחרי חנוכה, מתחילים השובבים. שם יש כוחות עילאים. בן אדם מקבל כוחות. אני מכיר אנשים השובבים, 3 ימים מתענים, לילה ויום, לא אוכל ולא שתייה. מאיפה הכוח הזה? איזה סגולה של כוח. אתה מקבל כוח, אומר רש"י. יעקב אבינו, יש לו כוח רב. כוחו רב. מי לא רוצה היום כוח? מי לא רוצה היום עוצמה? לעמוד מכל הניסיונות, מכל הקשיים. יש חביבי ניסיונות כל יום בלגן חדש. במיוחד עכשיו שסוגרים את ה... שעכשיו הקדוש ברוך הוא סוגר את כל העניינים, סוגר את כל הפתחים. אדם צריך לדעת, כל מה שיש לי עכשיו, שהקדוש ברוך הוא נתן לי, אני צריך עכשיו להשתמש בזה, בשביל להחזיק ראש, להחזיק מעמד, להתאמץ, לא לדאוג, לא לפחד, לא... יש לך חיסכון, תן לך עבודה, תוציא אותו עכשיו, תשתמש בו, מה אכפת לך? למי אתה חוסך? תחשוב, אני חי היום. אתם יודעים מה, הצדיקים? חודש אחד המשכורת שלהם היו חיים. אם נשאר להם המשכורת במשך חודש, היו נותנים את זה לצדקה. לא, לא, חודש הבא יבוא, אל תדאג. ככה מסופר על הרב סנואל מוצפי. אם היה לנו נשאר לו לחודש הבא, היה מוסר הכל לצדקה. יש לי חודש. יש לי חודש, אני לא דואג. מה אני דואג? אדם הוציא, סלקו אותו מהכולל. בן אדם בן 40, 45, איפה, מה הוא יעשה? פיצויים אין לו. אין לו כלום, מה הוא יעשה? עכשיו הוא לחפש כולל, מי יקבל אותו? תדאג, מה אתה דואג בך? מה הכולל מחזיק אותך? מה אתה דואג? אני מחזיק אותך, מה? אני שולח לך. יש לי חבר עכשיו, אשתו, ממש חיים במסירות נפש. כמו יעקב אבינו הוא חי. לומד כל היום תורה. והוא יודע את כל התורה גם, לא רק לומד. יודע. הוא עשה רבנות על כל המקצועות. נשאר לו רק מקצוע אחד. וגם דיינות. ובן כמה הוא? 26. 27. סיים את כל השף. ועוד בעל תשובה. מה אתם אומרים על זה? בן אדם כזה לא יחיה מעל הטבע? הוא חבר שלי, הוא מספר לי את הניסים שיש לו. אשתו עכשיו הייתה צריכה, יש לה לעשות השתלה, עניינים וזה, 9,000. אומר לי, תשמע, סגי, לא יודע, אני צריך סיוע עם 9,000. יום אחרי זה הוא בא אליי,
אומר לי, תשמע, יש לי חבר בכולל, יש לו קרוב משפחה, הוא חיתן את הבן, אמר, תגיד לי, אבך, צריך עזרה, אני אעזור לו. אמר לו, כן, יש מישהו, צריך טיפולי שיניים, כמה? 9,000? כל 9,000! ועוד לפני זה, רק שהוא התחיל לדבר, הוא קיבל מאיזה מישהו עוד 2,000. סיוע. יעני, יצא מורווח. יצא מורווח. תראו מה זה. אלה השכירים שעכשיו דמי אבטלה קיבלו עכשיו 2,000 שקל מענק. למה? הם, אתה יודע, הם תלויים כאילו באנשים, בבעל הבית, בזה, פה, שם. אז הקדוש ברוך הוא צריך לדאוג להם יותר. אבל יש אחד שהוא עצמאי, הוא בעל הבית. אלה עוד לא קיבלו סיועים. מתעכב. למה חביבי? האמת היא שגם אלה כל המתפללים. אלה מסכנים כל המתפללים עכשיו. באמת מתפללים. באמת, לא פשוט בכלל. אנחנו צריכים להתפלל על כל אחד מעם ישראל. שיהיה לו פרנסה טובה, רפואה שלמה, אמונה שלמה. מאיפה זה בא? אדם חושב על השני, מאיפה זה בא? אתם יודעים מאיפה זה בא? שהוא אחד, שהוא מהלך. זה כל השיעור שאמרנו עכשיו. אם אתה אחד, אתה בתוך מהלך, אתה יכול לחשוב גם על השני. קודם כל תהיה, היום אני עושה גם את השיעור שלי וגם את השיעור של יוסף חיים אוהב ציון. מה אתה אומר, ישראל? ככה בלי להכין עכשיו. בואו אני אגיד לכם חידוש שלמדתי היום. תביא משנה ברורה איזה חלק בית. כהן, נכון? עולה לדוכן, נכון? כהן. תגידו לי, כהן שיש לו בר מצווה, יכול לעלות לדוכן? מה אתם אומרים? אה? עשה בר מצווה, כן? כן או לא? מה אתם אומרים? עשה בר מצווה. אין לו עוד זקן, עוד לא בן 18. יכול לעלות? כתוב בסימן נ"ג בהלכות שץ, שאחד שהוא אין לו זקן, הוא לא בן 18, הוא לא יכול להיות חזן קבוע, הוא לא יכול להיות שץ קבוע, אלא מעלים אותו באופן אקראי, הוא יכול להיות. פעם במנחה, פעם בזה, הוא לא יכול להיות קבוע. אז בוא נגיד גם כאן, כהן, שהוא רק בן 13, אין לו עוד, הוא עוד לא, אין לו זקן, הוא לא יכל לעלות באופן קבוע, להיות לעלות ברכת כהנים. באמת ככה הלכה. הלכה במרן, בסימן, קכ"ח, סעיף למד א'. כהן. סליחה, למד דלת. קטן, שלא הביא שתי שערות, אינו נושא את כפה בפני עצמו כלל. אם הוא קטן, אבל גיל חינוך, מעלים אותו. יש דין שדרך לחנך בין ילד במצוות. עכשיו, לא כל אחד, עכשיו בברכת כהנים החמירו יותר. אמרו, לא בגיל 5-6, אלא אומר אור לציון בגיל 9-10. למה הוא צריך ללמוד את, כמו הכהנים, איך שהם מתנהגים. אז אם הוא קטן, הוא יכול לעלות עם אחרים. תראו מה מרן כותב, ומי שהביא שתי שערות, כוונה הוא בן 13, נושא את כפיו אפילו בפני, אפילו יחידי, מי הוא? דווקא באקראי באלמה, ולא בקביעות, עד שיתמלא זקנו, שאז יוכל לישא כפיו, אבל אם יתמלא זקנו, יכול לעלות לבד. תראו איזה יופי, ידעת איזה ישראל, אה? לא ידעתי, תאמין לי בעצמי לא ידעתי. אני ידעתי אחד בן 13, עולה, קבוע, תעלה, תהיה הכהן שלי קבוע בבית כנסת. לא, רק באופן אקראי. אבל יש אומרים, שאם זה, ככה הפוסקים כבר מביאים, איליה רבה, שאם אין מישהו אלא רק הוא, יעלה. אבל ככה, או לדוגמה, אם כולם בחורי ישיבות, ישיבה קטנה, כולם בגיל 14-15, כולם באותו גיל. אז פה הוא יכול לעלות באופן קבוע. למה? כי כולם באותו גיל. למה? זה לא מכובד, זה מדין כבוד הציבור.
זה לא מכובד שאחד שהוא צעיר יעלה בפני הגדולים. אבל אם כולם פה צעירים, יכול לעלות בקביעות. לא, הוא אומר שלא נורא, זה לא נחשב שכל הציבור, זה לא נקרא, זה רוב הציבור פה צעירים, יכולים. מה הדין? אחד שיש לו מום בידיים, מום ברגליים, יש לו מום בפנים, יש אחד שנוזל רירו על הזקן, יש אחד שיורים לו דמעות מהעיניים, יש אחד שהוא סומה, הוא עיוור. הוא יכול לברך בקד כהנים, לעלות או לא? קודם כל, יש בכלל שאלה, באמת הוא לא יכול לעלות כהנים, אבל מה הטעם? בגלל שאנשים יראו אותו, ירצו לראות את המום שלו, וזה יסיח את דעתם מלכוון בברכת כהנים. אז יש אומרים שאם הוא מכוסה עם טלית על ראשו ועל ידיו, אז הוא יכול לעלות. אבל דווקא במקום שכולם מכוסים אותו דבר. יש אומרים. אבל מה הטעם? בגלל, תראו מה זה צריך לכוון בברכת כהנים. זה מה זה ברכת כהנים? יש אומרים גם שאסור להסתכל בכלל על הכהנים. ככה הלכה. אסור להסתכל בכלל. למה אומר הזוהר? שהשכינה נמצאת עליהם. מפני כבוד השכינה. המשנה ברורה אומר, לא מפני כבוד השכינה, המשנה ברורה אומר שזכר לבית המקדש. כמו שבבית המקדש השכינה הייתה על ידיהם, לכן זכר לבית המקדש, אל תסתכל. אבל לפי הזוהר, אתה עכשיו אתה, השכינה נמצאת. השכינה נמצאת. לכן, בוא הרב יעלה. לכן זה... אבל אני שאלתי שאלה, איך הטעם מפני סך הדעת? הרי הטעם היה צריך לפני שאחד שהוא כהן בבית המקדש הוא לא יכול לעבוד בגלל שיש לו מום. אז כמו שהוא לא יכול לעבוד בגלל שיש לו מום, הוא לא יכול לברך בגלל שיש לו מום. זה שואל התז, ומה הוא עונה? שיש שם בפסוק כתוב, אמור להם, אמור לארון ולבניו. למה כתוב ולבניו? למדו מפה שאפילו הבנים שיש להם מום יכולים לברך. אז כל הטעם בגלל הסך הדעת. נמשיך בעזרת השם בהזדמנות. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן. רב אברהם, רבי אברהם. רבי אברהם.